במדינת ישראל, אם רוצות להתחיל מריבה, צריך רק להגיד את המילים חזקת הגיל הרך, וזהו, אפשר ללכת. מישהו צריך לבוא למקום, להגיד חזקת הגיל הרך וללכת, וכל השאר שריפה. חזקת הגיל הרך קובעת כי במקרה של גירושין, ילדים עד גיל 6 יימסרו להם, אלא אם ההורים הגיעו להסכמה אחרת. במשך שנים רבות, החוק מעורר סערה. בכנס שהתקיים בכנסת, ניסו לבחון את המצב בעיניים חדשות ולחפש פתרון. הטובה של הילדים מחייבת שבכל הסדר יובטח שלילד יש קשר מהותי, ישיר, עם גידול, עם שהות משותפת בלינות, על מנת ששני ההורים יישארו דמויות קיימות וממשיות בחיים שלו. אבל הכרעה לטובת הגבר, או גם לגבר, נתפסת עדיין כסטיגמטית. למה היא נתפסת כסטיגמטית? משום שעדיין אנחנו שבועים בתפיסה הארכאית הזאת של חלוקת תפקידים מגדרית. המחקר, עוד פעם, מחקר רוחב שנעשה ב-24 מדינות כל 4 שנים, מראה שב-20 השנים האחרונות, בניגוד לדימוי שיש לנו של האבות החדשים, ועכשיו יש פה איזו מהפכה מגדרית עצומה במדינת ישראל, ברוב המשפחות, כן, עדיין יש הורה מטפל עיקרי, ברוב המשפחות זאת האימא. אפילו אני מופתעת, כמה אין שינוי. השינוי הוא כניסה של נשים לשוק העבודה, אין כניסה דומה של אבות לתאים המשפחתיים. מצד אחד הבית מציע חוקים מבורכים מאוד, על ידי חברות כנסת בעיקר, באמת מכל הקשת הפוליטית, לגבי הנושא של שוויון הורי במסגרת הנישואים, והמקום של האב בתוך מסגרת הנישואים. וזה בא לידי ביטוי גם בגילאים הצעירים של הילדים. הנושא של שעת הנקה שהפכה לשעת הורות, הנושא של לאפשר שבועיים עם האישה או אחרי שהאישה כבר חוזרת לעבודה, כל מיני ניסיונות באמת גם לתת לאישה את היכולת לבחור וגם לקרב ולאפשר לאבא להיות אבא אפילו בשלבים המאוד ראשונים. ואז אני תוהה אם כשמתגרשים, לאבא כבר אין את הזכות הזו, או יותר נכון, לילד אין את הזכות שיהיה לו גם האימא וגם האבא. אני חייבת לומר שאני אחת מאלה שמחוקקות את החוקים שיאפשרו אבהות, וקשה לומר שהיום יש אבהות שוויונית, אם רק עכשיו אנחנו מחוקקות את החוקים. אני רוצה להפסיק לדבר במונחי חזקת הגיל הרך, זה באמת כבר נהיה רעל הביטוי הזה. אנחנו צריכות למצוא את הסידור שבמקרה שאין הסכמה בין הורות והורים, אז יהיה מתווה שיהיה כמה שיותר קשיח ויאפשר כמה שפחות גמישות בשביל הורות והורים לריב, ויהיה כמה שיותר טוב לילדות ולילדים. עצם הסכסוך המתמשך בין הורים פוגע בילדות ובילדים. האם נושא מורכב כמו חייהם של ילדים יכול בכלל לקבל פתרון אופטימלי בהכרעה בבית משפט? אי אפשר להחזיק את המקום משתי קצותיו. תלכו להסכמות, תלכו לגישור. באתם לבית משפט, יהיה משפטי שלמה. בית המשפט ביום טוב עושה משפט שלמה. הפתרון היותר משמעותי הוא לשמחתי הדבר שכבר הצלחנו להעביר, וזה חוק הסדר הידענויות במשפחה. החוק הזה ייכנס לתוקף ב-17 ביולי. מה שהוא עושה זה הוא עושה חובה לפתוח את הסכסוך המשפחתי ביחידת הסיוע שליד בית המשפט, ואז יש חובה להגיע לפגישה 1-4 שבה בעצם ינסו להביא באמת את הזוג למתווה של הסכמה. בשביל להימנע מלקרוא את הילדות והילדים, לבזבז את כל הכסף של המשפחה ולעבור שנים של מלחמות בבית המשפט. שותפות בגידול הילדים דורשת כבוד הדדי שמגיע מתוך הסכמה מבחירה. כאשר המערכת מעודדת הורים לבחור בעצמם כיצד לגדל את ילדיהם גם לאחר הגירושין, הדבר פועל לטובת המשפחה כולה.